תמיד אני כותבת כל הזמן על המצב הפוליטי, על המחאה, על היותי שחורה במרחב לבן. אני קראתי לך זיון, אבל את לא עונה, השיחה ממתינה. אני קראתי לך זיון, מהצד השני את בנית לי חומה. אני קראתי לך זיון, כשהלכתי אלייך יחף במדבר. טקסטים שכתבתי בעיקר עם היחסים המורכבים שלי עם החברה הישראלית. כתבתי אותם באמת, בחלקם כשאני בוכה, כאילו, וכואבת את מה שקורה לי, לקהילה שלי, לחברה שלי. אני שחור, בחושך לא רואים אותי, אני לבן באור בוהק מפספסים אותי. אני שכונה שלא שיפצו, אני גרפיטי שצבו, אני עולם שלם אבל מקטלגים אותי. את רוצה שנספר לך בקטנה מה קורה פה? אני אשמח. יש פה שתי להקות. יש פה את הנערף שבעצם נוצרה כאן במדבר. I'm letting go my nationality. I'm setting to live independently. פתחנו סוג של הרכב של מוזיקת פיוז'ן, מוזיקת רגעי ומוזיקה אתנית. תסתכל על הקליפים, אתה תגיד הם ישראלים בכלל, זה יהודים, זה ערבים, ואנחנו לא סתם במקום הזה. הנערף, כאילו, וואלה, מה שיוצא מגניב לנו. אני קראתי לך ציון, בתפילה וניגון, את היית לי כיוון. אני קראתי לך ציון, בצאתי למסע כמו חלום משוגע. אני יוני. אני נינה, ביחד אנחנו יונינה. אנחנו נשואים 2 ואנחנו שרים ביחד. כל שבוע אנחנו מעלים סרטון. עבדים היינו, אתה בני חורים בני חורים. בחיים לא כתבתי שיר מחאה בעצמי. באמת, אני לא... אנחנו בדרך כלל כאלה מאוד אופטימיים וברודים כאלה. מודה אני כל בוקר על האור, על עצם היותי, מודה אני עליכם, שהנחת לשולחני. אני קסה גטו, אני בת 28, יפואית, עובדת בעמותה שנקראת עולים ביחד. אני אקדמאית עם תואר שני שישבה באוניברסיטה המון שנים, ואח שלי בחדר ליד הוא כזה שחטף פעמיים מכות משוטרים, זה מציאות אחרות באותו בית. עקדת יצחק, מחאה אתיופית. וקראתי לך ציון, שתהיי מגדלור לכל העובדים בים החיים. קראתי לך, והנה אני בך. הפקר דמי בין כיכר רבין לאיילון. בכל זעקתי נותרה יתומה בשמיים הפתוחים. הדבר שאני הכי חוששת ממנו, זה שיגעו לי יותר מדי בטקסטים. כתבתי את זה מדם ליבי, ויכול להיות שאני לא אוהב את זה, ואז מה אני אמורה לעשות עם הדבר הזה? היא אקטיביסטית, תבין, יש גם שוני מאוד גדול בין הגישה של הנערף לאקטיביזם. אנחנו פה באמצע המדבר, הכי רחוק מהחברה הישראלית שהצלחנו למצוא במדינה. יחסים שלי באמת עם החברה הישראלית, עם מדינת ישראל, יחסי שנאה, אהבה עמוקים כאלה. ההורים שלי איבדו כל כך הרבה, ואני ממשיכה לשלם מחירים, ואני תוהה אם זה שווה את זה. בתור ילד באתי ושאלתי את ההורים, וואו, מי זה כאילו המזרחים, המסכנים, שהם מקפחים אותם, כאילו. ואז הם אמרו לי, תשמע, בעיקרון אנחנו גם משייכים להגדרה הזאת בתוך הזהות הישראלית. אמא שלי הגיעה מהודו, ואבא שלי מתוניס, וכשהם הגיעו הם עברו חוויות מאוד קשות של הרבה מאוד עוני. דחפו אותם באיזה מושב, והם היו צריכים להסתדר. יש איזה מקום שאתה יכול רגע לשחרר את העניין הזה, בסופו של דבר, מאיפה ההורים שלי? מה זה משנה? מאיפה ההורים שלך? זה אשכרה לא משנה, כאילו. אם עכשיו אני בא ואני כאילו אכניס איתי איזה מטען לחדר, אז המטען יגיע לחדר. אני לא יכולה להתעלם מזה שאני אישה אתיופית בחברה גזענית. אני לא יכולה. בחברה הישראלית מענישה אותי בלי סוף. היא מענישה אותי כשאני רוצה להתקבל לעבודה, היא מענישה אותי כשאני רוצה להתקבל לאוניברסיטה, היא מענישה אותי על כל פיפס שאני עושה. דווקא המקום הזה שבו לא נמחק את הצבעי עור שלנו ולא נמחק את ההיסטוריה שלנו, אבל נכבד כל אחד ונעריך את היופי שבזה, נראה לי זה הרבה יותר חזק מרק לומר כאילו, אין הבדלים, סוג של imagine כזה, no religion, no people. אז בואו נתחיל את זה היום, הכל מההתחלה, עבר מאחורינו חלאס היה מה שהיה. כל כך נעים כשמחבלים את ההגדרה הזאת, המציאות שמתגלה כשמתנפצת אשליה. אני מרגיש אותך בלחץ מצפצפת אליי מאחור. במשך שנים הלכתי חפוית ראש כאילו ומבוישת.
עכשיו, זה לא הסיפור שלי, זה סיפור שכפו עליי. כאילו, שאין לי מקום כאן, ושאני אחרת, ושאני שונה, ושאני מסריחה, ושאני טיפשה, והרשימה היא ארוכה. כמו שיוני, נגיד, יכול להוריד את הכיפה, אז אתה אוניברסלי, ואני לא יכולה. אני לא יכולה להיות גוון אחר. לי ברור שכאילו, מה זה משנה? מה אני שם על הראש? מה כל אחד, כאילו, מה... אנחנו, כאילו, המוזיקה שאנחנו עושים היא מתוך אהבה, כאילו, לבני אדם. כאילו, והבני אדם, גם כשהם עושים מעשים רעים, הם לא בכוונות רעות. הם לא בכוונות רעות. מי אשכרה מתכוון להזיק? זה דיבורים נורא יפים. אבל כשצועקים עלינו, תחזרו לאפריקה, תחזרו מאיפה שהגעתם, הפרימיטיביים, אז אני לא יודעת איך להתמודד עם זה. אם אני עכשיו בוחר להיפגע, כמו שאת אומרת, זו בחירה. כמה שזה נשמע קשה ותלוש, אבל זו גם בחירה, והיא בחירה שלי, סובייקטיבית. אני מבינה את מה שאתה אומר, ואני יכולה להתחבר לזה ברמה כאילו הכי הפילוסופית של זה. ווואלה, כשאח שלי חוטף מכות משוטר, כאילו מה? אז אתה יכול להתעלם. כאילו להתעלם מהיחסים האלה, כאילו של לבן ושחור. אבל זה יעשה עוול, זה לא נכון. זה קיים. והשאלה איך אני רוקדת עם זה. ואם אני אוכל להמציא ריקוד שהוא אחר. אני קראתי לך ציון, ציון, ואת לחשת לי געגוע במדבר. אני קראתי לך ציון, ציון, מעומק בור גלות אני נזכר, קראתי לך ציון והנה אני בא. זה תמיד טוב לדעת שיש אנשים כאלה, זה כאילו המעט שאני יכולה לנפש שלי להגיד שיש אנשים טובים. האם מפה תצא ציון חדשה? האם מפה נגמר המסע? אני קראתי לך זיון, תמיד אשוב. אני קראתי לך זיון, תמיד אשוב. אז הנה אני כאן, המסע כבר נגמר.